אני ידועה בציורי השמן שלי של נופים, אבל אני נוטה למצבי רוח. אם זה אביב ואם זה סתיו, אני מציירת בהתאם. יש כאן גם ציור סתיו אביב, והכלניות כבשו את ליבי. אני אף פעם לא מציירת וזה עם פרחים, תמיד את הפרחים, כמו למשל כאן. זה גם שלי. זה פנטזיה פשוט ככה, נכון? איך בא את הרעיון של התמונה? איך את חושבת, או זה שאת מציירת זה בתוך היצירה? קשה לי להסביר איך זה בא, אבל כשזה בא, אני מבטאת את זה על הבד ומשתוללת עם הצבעים. תודה.